הלב שלי נקרא לשניים. עוד הלוויה של קורבן בגלל הטרור, עוד הלוויה של לוחם שנהרג בפיגוע ירי בשומרון. יותר מ-1,000 משתתפים הגיעו לבית העלמין הצבאי בגדרה ללוות בדרכו האחרונה את לוחם סיירת גבעתי, סמל ראשון עידו ברוך, שנהרג אמש בפיגוע הירי סמוך לשבי שומרון. התרגשנו עד דמעות במסע כומתה, לסחוב איתך את האלונקה. התפוצצנו מגאווה בסיום המסלול. לא היה מי שלא ידע במדינת ישראל ובפייסבוק מי זה עידו ברוך, הלוחם מגבעתי. נגעת בכולם. נמשיך לשמור עבורי, עבור אבא, עבור נעמה, עבור יעלי, על משפחה מאוחדת ומיוחדת משלנו. אוהבים אותך ילד שלנו. אנחנו גאים בך. תהיה גאה גם בנו. עידו, שהיה בכור להוריו, איתן ועיניו, ואח לשתי אחיות, יעל ונעמה, נורא מרכב חולף. קליה פגע בכתפו והמשיך לבית החזה. הוא איבד דם רב, עבר החייה ממושכת בשטח ובבית החולים, ולבסוף נאלצו הרופאים לקבוע את מותו. בצעד אצילי, בחרה משפחתו לתרום את קרניות עיניו, שיושתלו בימים הקרובים. כשבת זוגו רוני ספדה לו, אף עין לא נותרה יבשה. אבא שלי, תודה על תקופה מדהימה, אבא, היית החצי שמושאים אותי. תמיד נשאר ללב שלי, כמו שתמיד אמרתי לך שאתה. תודה שלימדת אותי על אהבה אמיתית וטהורה. תודה שהיית הבן זוג הכי תומך ומפרגן. היית העוגן שלי. אני שאני דברי שמאזן אותי. אני אוהבת אותך לעד. גם חבריו התקשו להאמין שעידו האהוב איננו. אמרתי לך שאני אוהב אותך, אבל כנראה שאת באמת לא הבנת את הכוונה שלי, כמה אני אוהב אותך. היית מיוחד בחיבה הכל, באופטימיות שלך, בשמחה שלך, באבא שלך לכולם, מאוד לא משנה מי אנוכי. תודה לך על הכל. באופן מצמרר למדי, ימים ספורים לפני מותו תועד עידו ברוך בסרטון אחרון לכבוד החג. אנחנו לוחמים של פלגה ב' בסיירת גבעתי, פה מחווארה, מאחלים לכם חג שמח! מתחקיר ראשוני של צהל עולה כי המחבל היה בתוך רכב שנסע מהר וירה מטווח קצר מנשק אוטומטי לעבר עמדה צבאית שבה שהו לוחמי סיירת גבעתי. הכוח שבעמדה לא השיב בירי, וכעת סוגיה זו מתוחקרת, ונבדק תפקודם של הלוחמים כדי להפיק לקחים. לפי שעה, כוחות צהל עדיין מנהלים מרדף אחר החשוד בירי ואחר רכבו, והוא טרם נתפס. גם הפעם, כמו בפיגועים האחרונים בשומרון, חוליית גובה הריות לקחה אחריות לירי. גל הטרור שהתחדש מאז מבצע עלות השחר לא גבה בתחילתו קורבנות בנפש, אך בימים האחרונים לצערנו, הפיגועים הפכו לקטלניים. אם במבצע נרחב יותר או בכל דרך אחרת, ברור לכל שאת הגל הזה צריך למגר.